הוא היה ילד קטן ומאמן ומתוק ומפוחד ומבוהל. שיער כזה כהה שחורי, חלק, פטריה כזה, שמתחת יצויצו עיניים כאלה, ביישניות וחוקרות. אני זוכר שבפגישה הראשונה זה היה אצלו בבית, אצל גברי בבית, התלהבתי עליו. בהתחלה ככה בקושי חייך, ניסיתי כזה לסחוט ממנו חיוכים. פגישה השנייה ואילך זה היה פה, בבית. כשהוא בא אלינו פעם הראשונה, ישבנו וריבונים שכתבנו פה מהעץ, פשוט ישבנו ופירקנו, וככה תוך כדי זה, אז אנחנו מדברים, וגברי כל הזמן מסתכל עליי כזה, ואני מספר לו, ומפרקים ביחד ריבונים, והוא התלהב על הפטנט הזה שדופקים עם הפטיש וזה. גברי מתקשר אליי, ואומר לי, עברתי את הגיבוש, אני בסיירת. ואת שומעת אותו מחייך? את שומעת אותו גאה, הוא כל כך רגש אותי, פשוט היו לי דמעות בעיניים. הוא לא אמר לי שהוא הולך לסיירת, הוא לא הבטיח לעצמו גם, הוא לא רצה להתאכזב. הוא כל כך רצה לשמח אותי, והוא כל כך היה גאה בהישג שלו. כשגברי היה בצבא ואני הייתי לפני הצבא, בטיולים, אז הוא היה כאילו, כל פעם שהיינו מגיעים בטיולים במדבר כזה לתצפית או משהו, היינו עושים קפה, פותחים את המפת סימון שבילים, ואז הייתי כאילו יושב איתו ביחד ממש על הצוק, ואז היה לוקח איזה זרת כזה או מקל כדי לסמן לי, להראות לי בדיוק את כל ממש בקטן את המפה. כאילו היה מלמד אותי כזה, דברים בסיסיים כזה בניווטים. במשך השנים הוא גדל ונהיה באמת אלם חמודות, עם אופי מהמם, מנהיגות שקטה. ויובל לי שנרקם ביניהם איזשהו קשר, בהתחלה זה היה כזה בשושו, אבל הרגשנו שמשהו קצת קורה, כאילו ידענו, לא ידענו כזה. ראיתי על יובל שהיא כל כך מאושרת, והיא כולה בחיוכים, והיא כל כך שמחה. היה לי כיף לראות אותך. זוכרת שחברות שלי אמרו לי גם כן, תקשיבי, משהו השתנה בה, היא קורנת, היא נראית כאילו מוארת כזאת, היא שמחה. יובל הייתה בת 18.5, בן כמה גבריה? 21. כן, הייתה חתונה, וואו, מרגשת ושמחה. כאילו הייתה מין שמחה מתפרצת כזאת. היה מעמד כזה, מעמד מקודש כזה. זוגיות מכבדת כזאת. אני זוכרת שגם שהיית כזה מתלבטת לגבי דברים, ויש לך קטע כזה שאת נורא מתלבטת, אם כן, אם לא, אם לא. אז הוא היה כזה יושב בצד, בשקט, מחכה, בסבלנות, בלי יותר מדי ללחוץ, בלי יותר נותן לך את המקום שלך, את הספייס שלך. הבית תמיד מתוקתק, מגיעים כזה ביום שישי בצהריים, גברי כבר שטף את הבית, הכל כזה אווירת שבת כזאת שהוא היה... מנקה מהר? הוא היה אוכל מהר? הוא היה הולך מהר? הוא היה הכל זה... כן, הכל היה מהר. ובלי הרבה מילים, בלי הרבה זה. הכל כזה... כאילו איש מעשה כזה, ממש איש מעשה. מידת הזריזות. כאילו אמר מעט ועשה הרבה זה גם. מידת הזריזות. עכשיו זה קורה עם צור. עכשיו זה קורה עם צור, אותו דבר. יש קווים מקבילים בין גברי לבין צור, שזה מדהים. כשהייתם באים לשבת, אז בשבת בבוקר יובל ישנה, הילדים קמים מוקדם, כל שבת הוא היה מתפלל מוקדם, ואחרי זה הוא היה עוד הולך ללמוד עם מתן, ואז הוא היה מגיע לפה. בזמן כיפי כזה של גברי מגיע מהתפילה, והוא עכשיו עם הילדים, יושב על הרצפה כזה, והילדים משחקים, וצור בונה איזה משהו בלגו או בפליימוביל, והוא כזה שוכב כזה, במבט מתפעל כזה, וככה רואים איך שהלב שלו כזה מתמלא לאבהות הזאת שהוא זכה לה. באמת הוא היה אבא מהמם מדהים. איזה חודש לפני שהוא נהרג או משהו כזה, אז ישבנו כאן ואני ישבתי לידו. אז סיפרתי לו שעוד מעט אני מתחילה נהיגה, ושכבר קבעתי שיעור ראשון וזה. ואז הוא ממש ישב איזה 20 דקות, הוא לא זז כאילו עם העיניים כזה. 20 דקות הסביר לי מה אני עושה עם ההילוכים ואיך זה בנוי וזה, ואז הגעתי בשיעור הראשון, כן, אני יודעת, כן, אמרו לי. שזה משהו שבטח לאף אחד לא היה סבלנות. נכון, הוא פשוט ישב 20 דקות וממש. כן, זהו, ממש. נראה לי שגם בחיים לא שמעתי אותו מרים קול או משהו. תמיד זה היה הכל בדרכי נועם, הכל בשלום, הכל סבבה. ממש מדהים. תמונה מדהימה. הוא גם לא אהב להיות כאילו במקום של המריבה, הוא היה כזה לא תופס פינה או... נכון. או כאילו אומר מה שהוא חושב, ואז פשוט הולך והולך. הצידה, ואז כאילו אתה מבין שזה מה שנכון לעשות. כן, נכון. הכל עושים בבית בנחת. כאילו, הוא ממש הדגיש את זה, אתה רואים את כל הטקסט וזה הכי מודגש. אני לא הצלחתי לשמוע מגברי, גם לא ממך האמת בדיוק, מה קרה בבארי.
גברי נחשף שם לדברים לא נעימים. הוא אמר לי את זה בכללי, הוא אומר, אנחנו נדבר על זה. והתכנון היה לצאת לטיול, פשוט לדבר על זה. זה העמיס עליו. במלחמה בעצם היינו 3 חבר'ה על מדים, ואני הייתי באמצע תדריך פה ביישוב. תדריך לכיתת הכוננות יחד עם יאיר עטרי. שגרה, יום שלישי, יאיר אומר לי באיזשהו שלב, חגי, אני נאלץ לצאת. יש פה איזו משלחת, אני צריך להצביע. הכוונה להצביע על בית של חלל. אמרתי לו, טוב, להתראות. יאיר הלך ופגש את המשלחת והלכו ביחד לבית של יעל שני. אחרי שהסתיים התדריך, בערך ב8:30. זו חוויה שאני לא אשכח אף פעם. זה טלפון מיובל. צעקה, פשוט צעקה. וישר הבנתי שאבא לא יכול לעשות כלום לבת שלו. זה כאילו באותו רגע, אתה לא דורך על כלום, אין לך במה להאחז. ואני אומרת לך, יובלי, מה קרה? ואני ממשיכות, הצרחות האלה, צרחות, ואני יוצאת, ואני מנסה לחברות שלי ככה באות, ומנסות להיות איתי. ואז הקצינה לקחה את הטלפון, והיא אמרה לי, ליאת גבריאל נהרג. כל המלחמה הזאת, כאילו, תמיד חששתי, אבל אף פעם לא חשבתי שזה כאילו הגיע למשפחה שלנו, כאילו. ופשוט לא הפסיק כאילו לכאוב לי, כאילו, היה לי כאילו כאב, פשוט שלא הצלחתי לתאר אותו. לחפש את גברי בהם, והם נותנים לנו כל כך הרבה אנרגיה ואושר. גם ברז עכשיו אנחנו מחפשים את גברי. כן, באמת. נכון. אנחנו מחפשים את גברי, וזו מזכרת שהוא השאיר. ואולי באיזשהו מקום גם אנחנו מרגישים איזשהו רצון גם להשלים את מה שגברי לא זוכה. גברי לא זוכה לראות את כל הדברים היפים האלה והטובים האלה. גברי לא שם. אותי אישית זה מבאס שהוא לא רואה את כל הדברים היפהפיים האלה. אז אנחנו שם כדי לעשות את זה במקומו, ומה שהוא היה רוצה שנעשה. הוא רוצה שאנחנו נעשה את הילדים האלה מאושרים, ברור. הוא דואג להם עדיין. ואנחנו שם, אנחנו בדיוק עושים מה שגברי רוצה. הארץ הזאת היא זכות כאילו, ולא סתם. אצלו היה אפשר לראות את זה כאילו גם באהבה שלו כאילו לארץ. ואם הוא היה רואה איזה לכלוך שמפריע לו בעין, אז הוא היה מרים אותו. איזה לכלוך קטנצ'יק כזה, שכאילו, לכלוך קטנצ'יק כזה במדבר, כאילו מה מפריע כאילו לאנשים, כאילו מה אכפת לך? אבל כן אכפת לי, כי זה הארץ שלנו ואין לנו עוד אחת. ואותה אנחנו מביאים, ובה אנחנו מטיילים, ובה אנחנו הולכים, ואנחנו רוצים שהיא תהיה נקייה, כי היא חשובה לנו, והיא קדושה. גם אם נגיע למקום מאוד נמוך, אפשר לשאוף, ואפשר לחלום, ובעזרת נחישות והתמדה, אפשר להגיע רחוק. וראו את זה עליו. מגמת ארץ ישראל, שזה היה משהו שהוא מאוד מאוד אהב. אחרי זה התגייס לצבא, מהמכינה, שהוא למד שם קודם כל המכינה, ואחרי זה לצבא, ולהגיע ולהיות חייל הכי טוב, ולהיות קצין הכי טוב, ולהיות הבעל הכי טוב עם יובל, והאבא הכי טוב עם הילדים, ללמוד באריאל, ולהיות סטודנט, ולעשות את זה בשילוב של הלימודים בישיבה עם עבודה ועם הלימודים באוניברסיטה. ולהיות הכי טוב, הוא הצליח, צלש.